חברים, אנחנו כאן בבקרם נטוש. כן, אז זה בעצם בניין נורא מפחיד. היה פה פעם רוח רפאים אמיתית, ואנחנו ממש מפחדים מהמקום הזה. אני נראה לי ישן לי כאן. הכל פה פשוט דוחה, פשוט גועל נפש. אתם מבינים? אנחנו כאן בשיא הפחד, תראו כאן. זה כאילו, what the fuck? זה כאילו, אתה לא יודע מה... זה לא בית אחד. זה כאילו, תחשבו על זה, איזה גועל זה. אז בעצם אנחנו עכשיו הולכים למקום הכי יותר מפחיד. זה בניין. אוקיי, עכשיו אתם, אני מקווה מאוד שיראו טוב במצלמה, מה שזה. כאן כתוב נראה לי מניין. אוקיי, אז אנחנו הולכים בשקט. כן, אני מאוד מפחד. אז... בוא לפה. קודם כל בוא ניכנס לפה. אני לא ממש רואה את הסכנה, שים את הפנס. אוקיי, אני ממש יודע, אני יודע שלא רואים כל כך, אבל בסדר. אני מקווה מאוד שאתם מצליחים לראות משהו. אבל יש פה מזרון. אוקיי, זה כמעט הפרקיות דופק. אני יודע, אתם לא רואים כמעט כלום, אבל יש פה סולם. הנה, אני אעשה פוקוס. טוב, יש פה שולחנות. כאן יש פה סולם. האמת היא פה זה יותר אפשר לראות את זה. יהיה פה סולם, ואם אני אעלה פה, יש פה אור. אני יכול לעלות למעלה, אני אראה לכם מה זה פה. רגע. אני למעלה, וזה מה שזה. אוקיי. לא יודע ממש. מה זה אני רואה? מישהו אשכרה פה, כתוב ב-2005, אסף, אבי, חדד, אפיקים, איציק. בקיצור, במקום פשוט דוחה. תסתכלו על מה אני דוהה, אבל... אוקיי, ירדתי משם. תראה להם את הגרפיטי פה. תעשה להם יותר טוב, שיעור יותר טוב. אוקיי. אתם רואים? תמשיך להעיר על זה, תמשיך. אתם רואים כאן מחזור, נון, גימל. יש פה כל מיני דברים יפים כאלה. כאן כתוב, לכל סוף יש גם התחלה. זה נשמע קצת מלחיץ. כאן כתוב מנגיזם. מנגיזם? למה הראש שלי כזה מקבל לדברים מוזרים? טוב, אז אנחנו נמשיך. אנחנו מנסים לעשות לכם קצת אור. אני אנסה. לכל סוף יש התחלה. יש פה גם מלא דברים שכתובים פה. אוי, מזרון מפיל אותי. יש פה מזרון, תראה. המזרון הזה כמעט מפיל אותי, יש פה ביוב. אוקיי, אני יודע למה. אוקיי, הנה. יש פה אור. עכשיו אתם רואים הרבה יותר טוב, אני בטוח. עכשיו אנחנו מורידים למטה. אומייגד, זה המקום הכי מפחיד. אוקיי, אתם רואים את החור הקטנצ'יק הזה? אנחנו ניכנס לפה. אוקיי. זהו. זה סתם חור. אוקיי, זה אשכרה סתם חור קטנצ'יק. אוקיי, אז אנחנו נעלה למעלה, נראה לכם את כל הקומות למעלה. יש פה עוגה. רגע, תפתח אותה. יש פה עוגה. תפתח אותה. רגע, טלפון. וואי. איפה עכשיו העוגה שלמה? אתם יכולים לא פתח אף פעם. זה נראה, האמת היא די אכיל, אבל אני לא עומד לאכול את זה. טוב, טוב, אז בואו נעלה למעלה. עכשיו אנחנו לא צריכים כל כך פנס, אז אנחנו נראה לכם, אנחנו עכשיו הולכים לעשות ציור בהכל. אוקיי, כאן עכשיו ג' כאן לא חשמל אני מנחש. אוקיי, כאן, אוי, יש פה גם חדר שירותים, טומטם כזה. וואו, אני מפחד ליפול, כמעט נפלתי רגע. אוקיי. טוב, תבין, אני צדנו קצת. אוקיי, פה, יש פה עוד חדר. מכאן נכנסנו בעצם. מכאן נכנסנו. לאחור הקטנצ'יק הזה ומכאן גם נצא. כמובן. אוקיי, עכשיו אנחנו... מה זה? זה, אני מנחש. אני חושב שאפשר לפתוח את זה, לא אי אפשר. בוא נראה, כאן אף פעם. אוקיי, כאן אף פעם הייתי. אוקיי, זה יפה. רגע. אוקיי, יש פה מלא חומשים, יש פה גם כדורסל. ונגיד, הוא טוב, אוקיי. הוא די טוב. אוקיי. הוא אומר שהדלת נסגרה. אני בטוח שהוא סגר אותה. אז רגע, אני אפתח אותה. הוא סגר אותה, כמובן, הוא שם אותי. כן, הייתי בטוח לפני השקרה נתקענו, אבל לא משנה. מישהו כאילו... אוקיי, זה נעול. זה נעול? זה לא היה נעול. אני יודע, זה נעול. אוקיי. אוקיי, אנחנו מתחילים לפחד אבל. אנחנו פאקינג לא פורשים. אוקיי, בואו... לא, אני רציני. אני לא נעלתי את הדלת. אני מבטיח. זה לא נורא. מה לא נורא?
טוב, בוא נעלה למעלה. תודה, הכל טוב. בטח הדלת אחורה כתבים נשמע. אוקיי. אוקיי. כאן זה יציאה. אפשר לצאת מפה, זה כן. לא, זה היה, בטח זה היה. בואו. אוקיי, זה, ברוכים הבאים. זה די חסום, אבל אנחנו נדמס. אני בטוח. אוקיי. שמעתי רעש, אבל... אוקיי, הבהלתי. אוקיי, זה בסדר. אוקיי, בסדר. בואו נמשיך. זה כן, זה הפלת. לא הפלתי אותו. לא משנה, בטעות הפלת. אולי. אוקיי. זה פאקינג ברזים פה, אוקיי? כאילו, זה דפק. זה שירותים. זה שירותים, בלט. בלט. זה עוד שירותים שאני הייתי מת להסתים פה. ממש נהדר. רגע, אם יוצא מפה מים. יוצא מים. בוא נבדוק. תבדוק, יוצא. וואטה. תבדוק. בוא נלך מפה בבקשה. אוקיי, עכשיו אנחנו הולכים בעצם... בוא לפה, אין מלא. פה. אוקיי, יש פה דלת, אני צריך לקפוץ. רגע, אני לא, אשים... בסדר, פשוט כן, רגע, אני יותר. נורא קל. אוקיי, אוקיי, נפלתי. אוקיי, בוא, אוקיי. שפו. אוקיי, בסדר. אוקיי, אני נכנס פה. אומייגאד. אוקיי. אוקיי, אין בכלום, אני יוצא מפה. אני שומעת על היציאה גם. אני יכול לצאת מפה. כן, עכשיו, זה כאן. ככה, אוקיי. בלץ. אני מצלם כבר 6 דקות, זה מוגזם, מה זה? לא כזה נורא, טוב, מה זה הדבר המטומטם הזה? בוא נלך לדלת אחורית. מה זה פה? מה? what the fuck? יש שם קוקה קולה. קוקה קולה? בוא נראה אם יש בו משהו. לא משהו מיוחד, נראה לי המלח. זה צמח בנייה. תעצור. טוב, אני אעצור ואני אגיע לכם כשאני אעלה במדרגות. טוב, אנחנו עולים במדרגות, זה כיף זה. טוב. יש פה מזרונים יפים שדרכו עליהם עוד אנשים. פעם קודם שהיו פה, היו פה הרבה פחות טובים. אני נשבע לכם. לא, זה נעל שלך. זה אני מזרח. זה הנעל שלך. זה הנעל שלי. אולי אפשר לראות אותו. זאת הנעל. הנה, זה הנעל שלי. הנה הנעל שלי. רואים עובדה שהיינו פה קודם? זה הנעל שלי, אתם יכולים לזהות? תראו אותו? אותו נעל. הנה, אותו נעל, אתם רואים? אז אני הייתי פה קודם, שיקרתי או משהו, אז יש פה עוד מזגן כזה. אוי, מזגן של לפני מלא זמן. מה זה מזגן? הוא לא עובד, אני לא רוצה לגעת בו בדברים של החשמל. אוקיי, בארון הזה כלום. בארון הזה לא משהו. יש פה הרבה קרשים. אז זה מתאים. אוקיי. זה לא דבר מעניין. אוקיי, אין בו שום דבר מעניין כרגע. זה חדר מטומטם כזה. אוקיי, עכשיו יש פה עוד שירותים, איזה מגניב. אוקיי, כאן לפחות זה... וואט דה פאק, את זה אני לא זוכר. אוקיי, המקום פה מתחיל להשתגע. מה זה? יש פה הרבה דברים שלא זוכרים בכלל. אוקיי. את אוקיי. זה אני כן זוכר, מתקלחים ביחד. כן, אז... זה דווקא, כאילו, אתם רואים תפתח את זה שנייה? אוקיי, זה... עובר פעמיים. זה עובר המים באותו מקום, כאילו. ואז גם פה. ואז גם פה, איזה חכמים. אוקיי, לא? כן, אני באמת לא זוכר. כן, זה מוזר, אבל זה בסדר, אנחנו נשרוד. אתם רק צריכים לצאת בנו ולראות כל מה שקורה. אוקיי. כתוב פה משהו. נהדר, אוקיי. יש פה... כדור גם אני לא זוכר, היינו בו משחקים. כן, לא, באמת אנחנו לא היה פה כדור. אני נשבע לכם שיש פה היינו דברים. בו משחקים? יש פה גם תהילים. מה יש? תהילים. תהילים? לא, תהילים דווקא אני כן זוכר. אוקיי, יש פה הרבה דברים. הדברים פה מוזרים. אני אומר לכם, אני חושב שיש פה מישהו חוץ מאיתנו, שאנחנו פשוט לא יודעים עליו. לא רוח, אני לא מאמין. זה לא, ברור שלא. כן, מה יש פה עכשיו? יש פה טביעת יד, כאילו, מה זה? כן, אתם רואים? זה כאילו שוקולד או משהו. זה שוקולד. אוקיי. החדר אני זוכר. אז פה, אם אתם רוצים פשוט לעצור את הסרטון ותקראו מה שכתוב פה, אין לא משהו לקרוא את זה, אוקיי? יש פה גם... נמאס מהחמאס, תנו לצה"ל לנצח. טוב, בוא נמשיך. אוקיי. יש פה עוד חדר חמוד. לא, ממה לקחו את הכדור? לא. כן, אני... מה זה? טוב, אני הולך פה. איפה זה? זה טיטולים. אוקיי, מוזר, כנראה ילדים פה בכיתה י"ב, איך לפו טיטולים? כנראה. טוב, יאללה, קומה הבאה. זה בניין, זה סרטון טיפה ארוך, אבל שווה כל שני.
נקרא לסרטון, אלירן וישראל משתגעים בחדר. כן, נהיה טואלט. אוקיי. זה נראה מיטה נוחה. ויש פה מלא זבובים ואידושים, לא עולה עליהם. אוקיי. יש הרבה דברים שאתם לא זה יודעים. הייתה יונה, נכון? היא אפילו חרבנה. כן, אתם לא תראו כלום, עשיתי שם. השמש אוקיי. אז יש עוד דברים שאני זוכר שהיו פה, ואתם לא יודעים עליהם עדיין, אז עוד מעט אתם תראו אותם. בוא נחזור לפה בעוד שבוע ואז אני אבין. מה כתוב פה? זרוע הים. אוקיי, זרוע הים. יפה, הנה ספוזי פה. אבל לא, היה גם יונה. אוקיי, לא משנה. טוב, בואו נמשיך כמה שיותר מהר, כי אנחנו לא רוצים בכל זאת. אוקיי, שנייה אני בא. מוצא כאן את זה. נטילת ידיים אני חושב. לא משנה. אוקיי. אוקיי, אנחנו עכשיו עוד פעם. לא היינו פה? אוקיי, לא היינו פה, אז אולי יש פה... לא, היינו פה. בואו לפה עוד היינו שם. אוקיי, אני חושבת שלא היינו. שנייה חוזרת. חזרתי. כאן כנראה שלא היינו. וגם כאן. כאן גם לא היינו. כתוב פה, אני אוהב אותך, אך יקר. המקום הזה מתחיל להלחיץ על טוב. אני אוהב אותך. את זה גם אני לא זוכר. ואם בכל השאלה. לא, זה היה. אני לא זוכר. אוקיי, אתה לא זוכר, זה היה. בוא. הייתי פה, בוא. שנייה חוזר. עצרת את זה? הנה, אני ממשיך. אוקיי, המשכנו. בוא לפה, לא בדרך כלל. הוא חופר, כן. ארון, כן. ארון. זה קשה לפתוח אותו. אי אפשר לפתוח. עזבו, אנחנו לא נפתח אותו. לא ננסה דברים יותר מדי. כתוב מילים, כל מיני מדבקות, כאן, יש מילים כאלה. יש פה לפנים, וזה משהו. מה זה? זה של... כן, אלה. אוקיי, זה חדר קצת יותר חשוב ומלחיץ. יש פה משחק עיניים, מגניב, יש פה משחק עיניים, יש פה חומש שמות. רגע, צריך להוציא את החומש. לא, בפעם אחרת, טוב, אני הולך. טוב, השנייה אני לא כשאחזור. אוקיי, אז חזרתי, בקומה הבאה, אוקיי, יש פה פיוסטי. אני זוכרת את זה, רצית לשפוך הרי. כן, זה משהו, שם בסוף. סוכריה בטעם של פעם. כן. סוכריה בטעם. אוקיי, יש פה גם מנטוס. אוקיי, כמובן שזה. זה מנטוס די חדש. גם את זה אני זוכרת. זה קרם גוף של מלון. באמת? רגע, בוא נשים את זה פה שהם יראו את זה. אתם רואים את זה של מלון? קשה לראות. האמת היא, אתם לא צריכים לראות את זה, אבל... רגע, בוא נשפוך קצת כאן. נשפוך קצת כאן. איזה ילד. אוקיי, אז יש פה עוד שירותים. אוקיי, זה לא ממש מעניין. יש פה. מה זה? יש פה. עוד קרם גוף, יאללה בוא נשפוך קצת. אין בזה כלום, האמת היא, אבל איזה זה בוא סתם קרם גוף. יש פה תחתונים, מגניב. מגניב. בוא נשים פה תחתונים. בוא. אוקיי חברים, אוקיי. אנחנו היינו פה, סליחה. סורי חברים, יש פה גם אורון את החשמל. זה עושה רעש. זה אני. יש שם משהו. אוקיי, זה סתם ארון כזה, אתם יודעים משהו לא מיוחד בכך. כן, מצא משהו. אוקיי, יש פה כרית. יש פה הזרעים הולכים בדרך. אוקיי, בוא נלך מפה. זה דוריטוס הדבר הכי ישן שראיתי בעולם. וואו, תראו את הדוריטוס. אם מישהו יש לו לאכול את זה, חברים, אני לא ממש לא זוכרת. זה כרית די חדשה. זה לא ממש נהדר. זה כרית די חדשה. כתוב עליה. ישיבה. וואו, איזה רעיון. אנחנו יושנים על כרית, לא... הופה, רגע. כוס. רגע, זה לא כוס. אוקיי חברים, מצאתי עוד חדר שהיינו בו כבר. אוקיי, אני יודע בטוח. אוקיי, אני אראה לכם עוד משהו. טוב, כאן אפשר לרדת. כאן יש מדרגות. מדרגות כאלה. אפשר לעשות פה כן. נעולה. כן, רגע, אולי זאת לא. אוקיי, נעולה. אוקיי, בוא מהר, אנחנו צריכים לעלות קומה. אנחנו לא עכשיו קומה. רגע, אוקיי, יש פה עוד הרבה קומות, אני חושב. אוקיי, לא כל כך הרבה קומות, רק את קומה אחת, האמת היא. אז בוא כבר. אוקיי. זה נהיה קר. איתי עובדה חופר. אוקיי. שירותים בחדר, משתרבבו לה. כן, יש פה נהיה פלט. כיף רצח. אוקיי.
על הכיפק, בוא נמשיך. כאן יש עוד ארונות קודם. עוד ארונות בית. אוקיי, בוא נעבור לחדר הבא איפה הוא? אני די חסום פה. אולי פה? רגע, אני שנייה. מה? אוקיי. יש פה גרם. כן, גרם, מגניב. זה סתם שירותים, בוא, אנחנו לא רוצים לראות שירותים, הם לא ממש שירותים. מה קרה? מה זה? לא ציפיתי לראות דבר כזה בשירותים. פאק, כן, ממש לא. זה... מה זה? לא נורא. רגע, לא ידעתי להם את מה שאמרת, מה זה? אוקיי. אוקיי, יש פה את השירות. אוקיי, בואו לפה. אוקיי, כאן יש עוד חדר, נהדר. אמור להיות כאן עוד מעט חדר ממש מגניב. אבל ממש כאילו, עוד מעט יהיה פה חדר ממש מגניב, אני נשבע לכם. כאילו לא מגניב, ההפך ממגניב, סליחה. אתה רוצה לראות? אוקיי, הוא מנקה פה. זה לא קצת שפח כדי, יש לו בעיות. כן, זה משהו אחר, אבל... כן, אני זוכר, יש פה גם כפפים, אבל... הוא שרוף, ישראל, הוא שרוף. זה מישהו שרף את זה, אוקיי. מישהו שרף דורית. איזה חכמים הם. אוקיי, סבלו. טוב, בואו. טוב, זה אומר שיש לו כאלה, פתאום. אוקיי, אני שמתי לב, אני צילמתי זה גם. אוקיי, אז בוא. אוקיי. בואי חברים, וואי. אוקיי, היינו בכל החדרים עד עכשיו, אני חושב. כן, היינו פה בעצם. אני די אידיוט. אוקיי, עכשיו עולים למעלה. הכי מפחיד, לדעתי. אוקיי, הייתי פעם אחת על הליגה, אבל נעלו את זה, אז אי אפשר לעלות. רגע, מה? לצערי. אוקיי, סליחה. אוקיי. אברהם. אלירן. אוקיי, חברים. אתם יודעים מה יש פה? חוץ מכל מה שאני מצלם עכשיו. יש פה משהו נהדר. שכולכם הייתם רוצים לראות כל החיים שלכם. קוראים לו ברווז מת. כן, כן, זוכר אותו. ברווז מת. או שזה ציפור, אני לא ממש בטוח. כן, אני זה ציפור. איך היא הגיעה לפה? זאת השאלה. אוקיי, חברים. נראה, יש פה כאילו, איזה, נראה לי בנו פה כאלה ציפורים, הם הייתו משהו, לא יודע כמה עושים ציפורים, יש להם בעיות. רגע, מה זה? אוקיי, הוא מצא משהו תגיע. אוקיי, מה זה? זה סתם משהו מטומטם שכנראה שרפו. כן, רואים ששרפו את זה מהצד, אתם רואים? זה נהיה סגור. אוקיי, אז הוא ממשיך. הוא חוויה סיגריה, זה מה שילדים כתתי בית מהשניים, שזה הגיוני, לחלוטין. הכל פה שבור, כאילו, וואו. עוד פעם. אוקיי. אוקיי, תראו את הגובה שלנו עכשיו. לא משהו מיוחד, אבל בסדר. זה נראה לי פועל, אני לא... היה שם יונה. אוקיי. חוררות הדלת הזאת, אנשים מטומטמים. כן. יש פה רגל. דביית רגל. פאק, למה שמישהו... כן, למה שמישהו יעלה? זה רק עם רגל אחת. זה אומר שהוא... what the fuck? תסתכל יש למעלה. משהו מלחיץ אותי פתאום. למה שמישהו יעלה? אוקיי, לא משנה. בוא נלך מפה. לא. כן, בוא נלך מפה. לא מפה. אידיוט, לא מפה. בוא. what the fuck? כן, ראיתי את זה, בחנות על זה. אוקיי, לא משהו מעניין, יש פה... יש פה קצת רגל, כאילו. יאללה, אנחנו במקום לא טוב, בוא נעלה על זה. אני לא רוצה לענות על זה. הוא מוצא עוד עוגה, ואין בכלל. זה ריקה. זה ריקה, יפה. אוקיי, יפה. סתם. אוקיי. בנמשיך. צריך לצחת. אוקיי, בוא. אוקיי, פעם קודמת שהיינו פה, הדלת הזאת נפתחה לבד. אני נשבע לכם. אומייגד, זה אנשים בסרטים. אוקיי, חברים, הכל בסדר. אוקיי, בוא נפתח את הארמונות, אולי יש משהו ונעוף מהמקום הזה. לא לגמרי. מה זה אמור להיות? אוקיי, אין פה שום דבר מעניין, בקיצור. מה זה? בוא. זה מה שאומר. אוקיי, המקום הזה מחורבן
מהתחת. אוקיי, נחזור לכם כשאנחנו נצא מהבניין המטומטם הזה. אוקיי, ישראל רוצה לסיים את הסרטון הזה בכיף, כי לא מצאנו שום דבר מפחיד או משהו כזה. סתם בניין נטוש וטיפה מפחיד. אז הוא השתגע עכשיו, הוא רוצה לקפוץ מלמעלה. אתם רואים אותו שם למעלה? הנה הוא קופץ. 3, 2, 1. אתה קופץ? סתם, הוא יורד ככה בזה. לראות שזה גם מפחיד, תדעו. מי היה יכול לעשות את זה? עדיין מטומטם. עכשיו תרד גם את זה, יופי. ואת האחרון שזה זה. אתם זוכרים את המקום הזה? בניין הנטוש. אוקיי, ישראל יורד לו בקלילות רבה. עכשיו תרד למטה. מה אתה עושה? האחרון, אתה יכול לקפוץ כבר מפה, זה לא כזה רחוק. דיק על הקרשים. די בעייתי. זה נראה כאילו נחנקת. כן, כאן הוא מסיים את זה. אתם רואים עם הרגליים. ונראה את הסוף. בוינג. נו באמת. אוקיי. טוב חברים, רגע, מקווה שנהנתם מהסרטון של הבניין הענקי הזה שחקרנו רגע את כולו. אם אתם רוצים שנלך לעוד מקומות נטושים ואני מכיר עוד כמה, תנו בלייק ותירשמו לערוץ ואנחנו נעשה עוד כאלה, כנראה בחופש הגדול שזה בערך עוד 3 חודשים, אבל אתם יכולים לחכות לזה. מקווה שנהנתם ויאללה ביי.